על הדבר הזה, בושה, בושה. הם חתרו בזה, שיקרו מה שכתוב בכתבות, כל הכתבות שמפרסמים לאחרונה. פרופסורים מפרסמים שהכל נהיה לטובתנו, רק אנחנו לא יודעים לטפל. הם ניצלו את התמימות של התושבים, את הרמה הירודה שלהם, כל אמא באה לא יודעת לכתוב, לקרוא ולכתוב, 10 ילדים היו, וניצלו את זה. לצבא ניצלו אותם טוב, היום כבר לא שווים. זהו זה, כבר היום לא שווים. זה לא ילך ככה. אני מציע לחברות ברוח טובה להיכנס עם התושבים למסע ומתן רציני. אף אחד פה לא סחטן, אף אחד לא רוצה הרבה כמו שהם חושבים או כמו שהם מספרים בציבור. יכולים לפתור את הבעיות בשקט, הם יכולים להרוס את השכונה בכיף ונעזור לה מקצה עד קצה. לא צריך גדרות, לא צריך שוטרים, לא צריך מסוקים, לא סוסים ולא כלבים. את הכסף הזה שתרמו לשלום, וזה יעזור הרבה. קצת להכניס את היד טיפה יותר לכיס ולא להוציא הוצאות על שוטרים, יפתרו את הבעיה בשקט. אבל הוא מרוויח, קודם כל הוא יצא עם שם טוב, לעזור לו להרוס, לפנות התושבים. הוא יהרוס מקצה עד קצה, לא צריך להקים גטאות. ושלא יחזיר אותנו 70 שנה אחורה כשגירשו יהודים. גם אז גירשו יהודים. לא רוצה להתבטא במילים, מי אלה? הם נוהגים בדיוק אותו דבר. עוד לא היה תקדים כזה במדינת ישראל. שלא יחזרו חזרה. אחורני, ככה לא מנהלים מסע ומתן. שלא ילצו את הזמן הזה כאילו מנהלים מסע ומתן, אף אחד לא מדבר איתנו. בסוף יבואו לשבת בערב האחרון לעשות מסע ומתן. זו לא דרך, זו לא דרך. אין פה צדק, אין פה אמת, יש פה שקרים. שוגול עצמו, הנה אני אומר במצלמה, הוא שיקר אותי ואומר לי תפסת אותי. מה זה, אני משחק בתופסת? אתה איש ציבור גדול. מאיפה אני צריך לתפוס אותך? מי אתה? מה אתה צריך לתפוס אותך? מה אתה עובד עליי? מה, אתה עובד עלינו? מה, אנחנו ילדים קטנים? אתה בא לשתות איתנו קפה? זה שאתה אומר שניהלת מסע ומתן? הוא לא מנהל מסע ומתן עם אף אחד, מסע ומתן רציני. אם הוא הולך את 300 אלף למשפחה לפנות אותה, זה לא מסע ומתן. אנחנו רוצים קורת גג. ב-300 אלף אף אחד לא הולך לשום מקום. אפילו מחסן אי אפשר לקנות בזה. סליחה? אפילו מחסן אי אפשר לקנות ב-300 אלף. אפילו מחסן, כן, יש מחסן שתי קומות. הוא דיבר על זה, הוא יודע שזה פרנסה שלי. לאן אני הולך עם זה? לאן אני הולך עם 200 ארגזים? אני לא מחפש שייתן לי פתרון, אבל שייכנס לזה מסע ומתן רציני, לתת לי להתחיל, להיכנס לזה. אני לא רוצה לדבר על האישית. מה שאני ביקשתי ממנו במשפט אחד, זה הרבה פחות מה שהוא נתן לאחרים. סתם דוגמה, אני רוצה שהבוסים שלו ישמעו, ויבוא מישהו מוסמך שיכול לנהל איתי מסע ומתן, ולא הוא. לא, אין שום סמכות, בלי סמכות. הוא בא לנהל איתי מסע ומתן, אני יכול להגיד, טוב, אני אשאל. זה לא קונץ, תביא מישהו עם סמכות. אני מבין שאחד הדברים הבעייתיים זה שבעצם אין איזה קריטריון קבוע שקבעו נגיד סכום מסוים למטר, אלא בעצם עם כל משפחה מנהלים את זה לפי יכולת העמידה של המשפחה. הוא יכול לתת לשכן 10, ופתאום את השכן הדבוק להגיד לו, לא, אתה רק 2. למה אתה לא מספיק גבוה? אני לא יודע מה הסיבות. אלה הסיבות. והוא הולך לפי זה, וחבל. תתעוררו לפני שיקרה אסון בשכונה. יקרה אסון. אני קורא גם למשטרת ישראל לא לתת גיבוי כל כך מהר. לאפשר שמשטרת ישראל תתערב במסע ומתן. שתראה שלא קובעים, לא עושים מסע ומתן עם התושבים כמו שהם חושבים. כי מרמים גם אותם. הנה, עבר שבוע, אף אחד לא מדבר איתנו שום דבר. לא דיברו עם אף אחד שום דבר. כן. לא מנהלים מסע ומתן, לא כלום. השיטה היא למה? בעצם לייצר סיר לחץ, וביום, בערב הפינוי, או ביום הפינוי, כשהשוטרים כבר מקיפים את הבית ומתחילים להרוס. זה מראה על כיוון, שהם מנצים את המשטרה לרעה, לרעתנו, ולא יודע, במשטרה יש הרבה אנשים טובים. יש אנשים טובים שמבינים אותנו, אקטואלים שאין להם ברירה, זה הכל. אבל יש להם כן ברירה. לא לתת גיבוי כל כך מהר, תנהלו איתם מסע ומתן, לא אלך, נפרק אותם. כמו שאז עופר, מפקד משטרת תל אביב, שישב ודפק על השולחן ואמר, הנה, קבענו קריטריונים, אוי ואבוי למי שלא יצא. אמר לתושבים, אני אתכם מגרף בכוח. הלכנו אליהם למשרדים, אף אחד לא רוצה לדבר איתם. וככה הם עושים. זה בושה לחברות גדולות כאלה, הם בשביל להיות, להיאבק איתנו, הם צריכים להיות צודקים ללא רבב. אני האדם הפשוט, אני יכול לעשות דברים, לא הוא. כדורי, יש לי שאלה. יש לך אולי משהו להגיד לאנשים שאולי עכשיו מתעניינים בלקנות דירה בפרויקט פארק בבלי? אף אחד לא יקנה בפארק בבלי, אף אחד לא רוצה לקנות בפארק בבלי, לא יכול, זה לא בכוחנו לתחזק את המקום, תן לי כסף, מה שמתאים לי פחות או יותר, כן. אני אלך אקנה איפה שאני אקנה בכסף הזה, אני אסתדר, ולא יגרש מיום כן. למחר. לא, לא, מה, לאן ילכו הילדים האלה? מה הם יהיו? הומלסים? יקימו אוהלים בכבישים? יהפכו לעזוב, יעזבו את הארץ?
מה הם יהפכו להיות? פושעים? הם יהפכו להיות משהו, לא לכולם, אין לה לשום כסף לקנות דירות. אין להם קורת גג, לאן הולכים? מהיום למחר. משטרה, לפחות היו באים שבוע לפני זה, בואי לה, תארוס, תתארגן, תלך. הלכו פה לעשות אריזות, זרקו בשר עם בגדים, שמו בפנים. אני יכול לתת כאלה לארוז, לארוז בגדים, ולארוז חבילות. על מה אתם מדברים? הם עושים את זה בכוח, הם עושים את זה בצורה לא יפה, הכי מבישה, ושוגול מסייע בזה הרבה. ואני לא מאמין שהבוסים שלו יודעים. כשדיברו בזמן מסוים עם הבוסים שלו, הם אמרו דברים אחרים לגמרי. אמרו דברים אחרים לגמרי. אומר, מה אתם רוצים? שלחנו אדם, מנהל אתכם מסע ומתן, תקבלו את מה שמגיע לכם, לא להשתולל, ותקבלו, הוא לא מנהל שום דבר. מה, הוא מקבל את שאר הכסף לכיסו? אני לא מבין, מה, הוא רוצה להראות שהוא היה איש משטרה? הוא לא, הוא סך כל בן אדם. בן אדם יכול ליפול ברגע. הוא סך כל בן אדם, שלא יתגאה בזה שהיה איש משטרה. זה לא קשור, זה לא תופס היום. לא תופס. שלא ישגר לנו כוח, יעשה לנו גוף. לא שווה, אף אחד לא שווה. בן אדם הוא סך הכל בן אדם, הורידו גם את האלפרון, הורידו ברגע. אז מה? מה זה הדברים האלה? בשביל מה אתם נכנסים לזה? לא רוצים להיכנס לקטגוריה הזאת. לא רוצים להיכנס לדברים שאני לא מפחד להזכיר אותם אפילו. בשביל מה כל זה? בשביל מה? תנהלו מסע ומתן, מכובד, כמו שצריך. נשב, נדבר, אנשים לא סחטנים, אנשים מדברים בהיגיון, תדבר בהיגיון. אני מוכן שתביא אנשים מהצד שישמעו את הדיבור שלנו, שישפטו, שיראו על מה אנחנו מדברים. ולא, אם אני אגזים, יגידו לי, בואי נה, אתה מגזים, אני ארד. וזה אלו הדברים, שאנשים, מסעתו השורה האחרונה, תנהלו מסע ומתן, הוגן, עם האנשים, אנשים רוצים לנהל מסע ומתן, אין לנו אנשים שמתעקשים ורוצים את האבנים מהעריה. אין לנו דברים כאלה. אנשים רוצים לנהל מסע ומתן על קורת גג, ומה שמנהלים היום זה קורת גג מינימלית. לא דברים, לא דורשים מהם דירה פה ולא דירה שם. דורשים דירה הגיונית, הגיון. אנשים 65 שנה פה. מה אתה רוצה? להוציא אותם? איפה היה דבר כזה במדינת ישראל? איפה היה תקדים כזה? לא בשום דבר, בשום מגזר. לא יהודי ולא לא יהודי. לא היה דבר כזה. מה קרה היום? עברנו לעולם, המדינה מהעולם השלישי, מה פה, פרס, עיראק, כל אחד לוקח מה שהוא רוצה. שינהלו מסע ומתן, זה דבר אפשרי, הוא נמצא על הקרקע, הוא לא נמצא באוויר, לא נמצא בשמיים. לנהל מסע ומתן מכובד עם אחד אחד, ואני בטוח שיוכלו למצוא את הדרך אם הם רוצים, לנהל מסע ומתן עם אחד אחד, וזה יכול לצאת בצורה יפה, וירוויחו את כבודם גם בארץ וגם בחול, שכבר מדברים עליהם הרבה. שובה. שיקר את זה בחשבון, השם שלו, אתה גדלת במעברות, קצת תהיה יותר מעורב בעיננים, יכול להיות שאתה לא יודע מה קורה בשטח, הוא לא יודע מה שקורה בשטח, הוא באמת לא יודע מה שקורה בשטח, אני בטוח שהוא לא יודע מה קורה בשטח, ותשובה לא השם בכלום, עם כל הכתבות שכותבים, עם כל העניין, הוא פשוט לא יודע מה קורה, הוא לא יודע מה קורה, זה הכל, המלחמה היא לא אישית נגד תשובה, רק רוצים את ההתערבות שלו, תתערב קצת, תיכנס קצת, תראה מה קורה. ההפרשים שלנו בכספים לא בשמיים בכלל. אין בינינו הפרשים בכלל. זה דברים קטנים, סתם קטנים, של מה? אבל תן הצעות נכונות, אם אתה מציע לי 300 אלף שקל למשפחה ו-400 אלף שקל למשפחה. שמע, על מה אנחנו מדברים? אנחנו לא... אמרתי לו, אתה לא במגרש הנכון בכלל. אתה נמצא במקום אחר. זה הכל. תודה, כדורי. תבואו, תנהלו מסע ומתן, תרוויחו, כולם יהיו מרוצים. זה עניין של כסף ולנו זה עניין של חיים.